שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV המצולמת אליכם ממתחם האימונים בכפר גלים. היום במהדורה נחגוג עם הירוקים במשחק הניצחון נגד מ"ס אשדוד בחצי גמר גביע המדינה. נארח את אלי אמפולסקי שיספר לנו על ההכנות האחרונות לקראת מכבי תל אביב בראשון הקרוב, ואנחנו מתחילים. ברביעי האחרון שיחקה מכבי חיפה באצטדיון רמת גן נגד מ"ס אשדוד במסגרת חצי גמר גביע המדינה בכדורגל. בואו נצפה בניצחון הגדול. פוסטי שולח זה שמאלה לברד, ההתקפה מתפתחת טוב, וטבעתך שוב לברד, ועכשיו זה כבר לאט מדי, ומגיע משום הרי לכדור הזה, בועט אותו החוצה. דולסה נותן עכשיו לימפולסקי, טוב, פולסקי מנסה בעיטה לשער. זה נכנס! זה נכנס! זה פוגע במישהו בדרך וזה נכנס! פוגע, פוגע. איזה גול מצחיק, אבל זה שער, איך שלא תסתכלו על זה, עם פתיחת הדקה ה-30. הכדור פוגע בשחקן אשדודי ויורד, כי זה כדור שהיה אמור לעבור מעל השער, וזה מה שחשב גם מרציאנו. איזה קשת, ממש קשת בענן. עומד בחוץ יותר מדי מרציאנו. מעלה את זה טובות, איזה שער! וזה הוא ביטון שכובש 1-1 לאחר 34 דקות. אמרת ביטון, אמרת לפני הנגיחה, אמרת ביטון, יואב. הוא גבוה מכולם, יופי של כדור, שער מצוין שמיר ביטון, הקבעה מצוינת כשלעצמה של דוד רביבו, כדור חד ומצוין. אומן, אומן, אומן. תשמע, זה מצב נייח של אשדוד, זה חצי שער. את הסיבוב של הכדור, איך הוא מוצא אותו, איך הוא מוצא אותו. והנה הילדה היפה של אלישה לוי. רואים חזרת הכדור במצב טוב, וגם בועט, והכדור נכנס! איזה שער, הללויה! שער מצוין. איזה רגע, איזה בועטה. אתה יודע מה, לא בטוח, אני חייב להתכוון לדבר הזה. מה זה לא התכוון? לא ראה את השער. מה זה לא התכוון? מסתכל, הוא רץ עם הראש למטה, הוא לא רואה את המסגרת, הוא בועט עם הרגל. מה זה יצא לו, מסירה? הפחות חזקה שלו, הוא בועט עם הרגל שמאל, והכדור הולך לו לחיבורים. שער מדהים מבחינת מכבי חיפה. יופי של גול. ימפולסקי, איש הפנוי הרבה. אני מתקדם מהר עכשיו, זה טוב. הכדור הזה מגיע לטבעתך, טבעתך, טבעתך עוד סיבוב, נתפס והשופט שואף. הוא לא נותן לו את הפנדל. אני צריך לראות את זה. אני צריך לראות את זה, כי אם זה לא פנדל, זה צהוב לטוואטחה. פיצת דבק קטנה לטוואטחה. ורד לא מחזיר לו את הכדור. עכשיו כן, וזהו, טוואטחה בועט לשער. פתרון ברור של מכבי חיפה. לא ספק, הם שולטים במשחק. ראש שולח את זה קדימה. ו... מה אתה אומר על זה? יו. יואו, זה שאתה אומר? איזה חור. זה צריך להיות גול. זה צריך להיות גול. קולה צריך לגמור את זה. ליאני מציץ בשעון, שם את המשרוקית בפה ושולח את חיפה לגמר. בסיום המשחק שמענו את מאמן הקבוצה אלישע לוי, יניב קטן וניר דוידוביץ'. שחקנו מסודר, שחקנו מהר, היינו הרבה יותר אגרסיביים ורעבים משני המשחקים הקודמים בהם היינו די קבועים. וידענו להתעלות במעמדים האלה, כמו שאנחנו עושים תמיד. אנחנו פעם שלישית, רביעית, רק בשנים האחרונות נמצאים פה. אני חושב שניצלנו את הניסיון הזה. ואשדוד היא קבוצה טובה, אבל היום הקבוצה ששחקה יותר טוב היא ניצחה, ללא ספק. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נעשה את זה. מכבי חיפה זכתה המון המון שנים בגביע. והגביע, יש לו את הקסם שלו, יש לו את ה... ואני מקווה שאנחנו נדע לעשות את זה. כל קבוצת גביע טיפוסית, אנחנו יודעים את זה, למדנו את זה לסערנו גם. אבל עוד פעם, במשחק אחד אנחנו יכולים לעשות הכל, וסך הכל גם לנו, הוכחנו גם היום שגם לנו יש קבוצה טובה, ואנחנו יודעים שחק כדורגל. ונחכה עוד שבועיים, ונראה מה יהיה. היה חשוב לנצח היום בשביל המועדון, בשביל האוהדים, ולהגיע לגמר. לא לקחנו גביע הרבה שנים במועדון הזה. אני חושב שהגיע הזמן, ואני מקווה שנוכל לעשות את זה. גביע אף פעם לא לקחתי במכבי חיפה. אני חושב שהגיע הזמן. אני אומר את זה כל שנה, אבל אני אף פעם לא זוכה. אבל אולי השנה זה יקרה. לקחת גביע זה קשה מאוד. ראינו שאתה פועל היום, עבדה קשה מול רמת שרון. עבדנו מאוד קשה היום מול אשדוד. במשחק אחד הכל יכול לקרות. ככה שמה שבא, בא, וצריך לדעת להתמודד עם זה.
ועכשיו מצטרף אלינו דלי אמפולסקי, כובש השער המרהיב בחצי גמר גביע המדינה נגד אמסמך אשדוד. איזה שער, טיל מ-30 מטר, כזה שער עוד לא כבשת, דלי. כן, זה היה הרבה מזל, האמת, ניסיתי למסור למשומר, קחתי את ההחלטה, ועם ההחלטה באה המזל, ואני שמח לתת גול שהיה אחד המחרים של המשחק הזה. דלי, תאר לנו את התחושות שלך לפני גמר גביע המדינה הראשון שלך. זו הרגשה שתמיד חיכיתי לה, אני תמיד הפסדתי בחצי גמר, אין מאושר ממני, האמת שזה לא נגמר, אבל אני כרגע מהמעמד הזה אני שמח להיות, אני נורא רוצה לקחת את הגביע הזה, זה משהו שחלום, זה עוד חלק בקריירה הארוכה שתהיה לי בעזרת השם, ואני רוצה לקחת את הגביע הזה. טוב, אנחנו מדברים גביע גביע, אבל ביום ראשון מכבי תל אביב בליגה, איך עושים את הסוויץ' ומגיעים מוכנים? אנחנו עדיין בתמונה. יש לנו עדיין עוד משימה, אנחנו יכולים לקחת את המקום השלישי ולהפיל לאירופה. אנחנו מקבלים לשם, זה משחק נורא חשוב, אנחנו בשיא הכוננות למשחק הזה, ואנחנו נעשה את הכל בשביל לקחת, בשביל להגיע לאירופה וגם לגביע. אז נאחל לכם בהצלחה, דלי אמפולסקי, תודה רבה. תודה רבה. לקראת סיום, בשבוע שעבר הבטחנו לחמישה מכם גולשי דף הפייסבוק של מכבי חיפה לזכות בחולצות המיוחדות שהכנו בעבור הקליפ נגד אלימות, החולצות שהשחקנים לבשו בקליפ שהקרנו לכם בשבוע שעבר. אז הנה, שמות הזוכים ממש עכשיו מתחתי על המרקע, ברכות, החולצות בדרך אליכם באופן בלעדי. אנחנו מסיימים, לא לפני שנזכיר לכם שבראשון אנחנו נפגשים בקריית אליעזר בשעה 8:50 למשחק המסורתי, מפגש סופר סופר מסקרן, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, בלי קשר לגביע. אנחנו רוצים אירופה דרך הגביע, דרך הליגה, העיקר שיהיה אירופה. אז תבואו בהמוניכם, ניפגש בקריית אליעזר, שבת שלום.